ערב טוב. בשאלה הזאת, כמו בכל שאלות גיאומטריה, אנחנו נתחיל קודם כל לסמן את הנתונים שאנחנו מכירים על גבי הסרטוט. אז בוא נראה. אומרים לנו ש-AD הוא גובה במשולש הגדול, ABC. והאורך שלו שווה ל-6 סנטימטרים. אז אנחנו נסמן את AD 6 סנטימטרים. אנחנו גם יודעים שהצלע AB שווה לנו לצלע AC. מכאן אנחנו למדים שמדובר במשולש ושוקיים. מה אנחנו יודעים על משולש ושוקיים? שצלעות השוקיים שלו שוות, אז אם זה 50, גם זה יהיה לנו 50. אנחנו יודעים שהגובה מהקודקוד מחלק את זווית הראש לשתי זוויות שוות, אז אם זה אלפא, גם פה יהיה לנו אלפא, והוא מחלק לנו את הצלע CB לשני חלקים. אז מכאן אנחנו יודעים ש-CD ועוד DB שווה לנו CB, שהחלק הזה ועוד החלק הזה שווה לנו לכל החלק הזה. ואנחנו יודעים גם ש-CD שווה לנו DB, כי הוא מחלק אותו לחצי. עכשיו, מכיוון שנוצרו לנו כאן שני משולשים משרי זווית, כי הגובה שעושה לנו 90 מעלות במשולש ושוקיים מזווית הראש הוא גם תיכון, והוא גם חוצה זווית. ועכשיו, הנתון האחרון שיש לנו, שלא השתמשנו בו, הוא ששטח המשולש ABC שווה לנו 48 סמר. שטח, אנחנו יודעים שזה גובה כפול צלע חלקי 2, וזה שווה לנו ל-48. במקרה הזה, הגובה הוא AD, והוא שווה לנו 6. הבסיס שלנו, שאליו הגובה, הוא CB. אנחנו לא יודעים אותו. אז אנחנו יודעים אבל שה-6 כפול BC חלקי 2 שווה לנו 48. נסדר את המשוואה. קודם כל, אנחנו מצמצמים. אנחנו רואים שבר, דבר ראשון שאנחנו בודקים זה האם אפשר לצמצם. 6 ו-2 מצטמצמים ל-3 ו-1, אז אנחנו יודעים ש-3 BC שווה לנו 48, אני מצמצם את המשוואה ב-3, אני מקבל ש-BC שווה לנו ל-16, אבל אנחנו יודעים ש-DB שווה לנו חצי מ-BC, אז DB שווה לנו ל-8. ואלפא היא חלק ממשולש ישר זווית A, B, D, אז אנחנו יודעים שאלפא ועוד 50 מעלות ועוד זווית A, D, B שוות לנו 180. אם אנחנו נסדר את המשוואה 50 ועוד 90 זה 140, אנחנו מקווים שאלפא שווה לנו ל-40.